שלום לך, השר לביטחון הפנים וחבר הקבינט אמיר אוחנה. ועליכם הסלאם. היום היה דיון בהשתתפות ראש הממשלה בעניין הפשיעה והאלימות במגזר הערבי. קודם כל, איך אתה רואה את הדבר הזה מנקודת ראות שלך, כבוד השר? קודם כל, תרשה לי לפתוח בזה שאנחנו מתראיינים עכשיו בנסיבות לא רגילות. אנחנו לא רגילים להתראיין עם מסכות, אבל אני חושב שיש פה מסר חשוב מאוד לציבור. אנחנו רואים בדאגה גדולה את העלייה בתחלואה בחברה הערבית. אנחנו פועלים, גם משטרת ישראל, גם משרד הבריאות, כל המקומות, כדי לנסות ולהוריד את התחלואה הזאת. זה כרגע האתגר הלאומי הכי גדול. כי הנזקים שנגרם בגלל הקורונה הם אדירים, ואם אנחנו נאבד שליטה על המחלה, אנחנו לא נראה פה לא ביטחון פנים ולא ביטחון ולא כלכלה ולא חינוך ולא רווחה ולא כל הדברים אחרים, כי ההשלכות הכלכליות של אובדן שליטה על הקורונה הן בלתי נתפסות. תרשה לי בבקשה להגיד לך שאני מסכים איתך עם הצורך לזהירות, הרבה זהירות, ובאמת אנחנו צריכים לשמור מכל משמע בעניין הבריאות. אז אנחנו, אתה ואני, נותנים כאן דוגמה אישית לצופים שלנו, למרות שאנחנו לא מצליחים לשמור על המרחק בגלל שצריך את המיקרופון, אבל לפחות אנחנו עם מסכות, נעשה את הרעיון הזה עם מסכות. אני כבר עשיתי מסיבת עיתונאים עם מסכה, נעמוד בזה. זה כל הסיפור שלנו. מסכות, כן למסכות ולריחוק, לא להתקהלות. ברגע שהקפדנו על הדברים הפשוטים האלה, ניצחנו את הקורונה. עכשיו לשאלה שלך. בגופו של העניין. סליחה, הייתי חייב להקדים, כי זה באמת הדבר שהוא כרגע הכי חשוב. אבל אנחנו התכנסנו היום בוועדה המיוחדת למיגור הפשיעה בחברה הערבית בראשותו של חבר הכנסת מנסור עבאס, שבאמת פועל בצורה מאוד נמרצת כדי להיאבק בפשיעה בחברה הערבית. אני יכול להגיד לך שהוא משוחח איתי גם בזמנים, בימים ובשעות מאוד לא שגרתיות, ואנחנו ברוך השם מצליחים לפעול כדי בחלק מהמקרים אפילו למנוע את העבירות לפני שהן קורות, שזה הכי טוב. המשטרה בדרך כלל מגיעה לטפל בפשע אחרי שהוא קרה, אבל לצערי אחרי שהוא קרה זה עלול להיות מאוחר מדי, בטח במקרים של רצח. איבדנו חיים, אבל כשהיא מצליחה להיכנס לתמונה לפני שהפשע קרה, אז אנחנו מצליחים להציל חיי אדם. וחבר הכנסת מנסור עבאס, באמת נפגש איתי כמה פעמים, ראיתי את האכפתיות שלו, את המסירות שלו, את הידענות שלו, כי הוא באמת בקי בתחום. וגם חברי הכנסת הנוספים שהגיעו, כל אחד הראה את האכפתיות שלו. המשטרה היא בהחלט שחקן מרכזי פה. המשטרה בשנים האחרונות פעלה והשקיעה משאבים רבים, הקימה תחנות ביישובים ערבים. אני יכול להגיד לך שתחנת משטרה זה המשאב הכי יקר שיש במשטרה. אין ראש עיר וראש רשות במדינת ישראל כמעט שלא פונה ומבקש שיקימו אצלו תחנת משטרה. זה נותן יותר ביטחון אישי לתושבים, זה נותן יותר יכולת משילות לראש הרשות. והקמנו באמת דברים שלא נעשו עשרות שנים במדינת ישראל. הקמנו הרבה מאוד תחנות ביישובים הערבים, גם תחנות, גם נקודות משטרה. השקענו הרבה מאוד משאבים בדבר הזה, גייסנו למעלה מ-500 שוטרים מקרב החברה הערבית. אנחנו חושבים שיש בזה ערך רב, ערך רב בכך שהמשרתים במשטרה יהיו מכל גווני האוכלוסייה. ולאו דווקא ששוטרים מהחברה הערבית ישרתו במקומות של החברה הערבית. שוטר ערבי יכול לעשות עבודה מצוינת בכל עיר בישראל, ושוטר יהודי יכול לעשות עבודה מצוינת בכל יישוב ערבי בישראל. כבוד השר, אני אשמח פעם לראיין אותך בנושא השוטרים והמשטרה, אבל במגזר הערבי נרצחו השנה כ-80 אנשים. למעשה זה יכול להיות במלחמה כזה, מספר כזה, לא יכולים להגיע. יש מלחמות בין מדינות ולא מגיעים ל-80 נרצחים. השאלה איך אתה, כי שר לביטחון הפנים, איך אתה חושב למצוא פתרון לדבר הזה ככל שאתה רוצה? אני, מה גם שראש הממשלה עכשיו גם מעורב בדבר הזה, גם תסביר לי מה, כאילו, למה ראש הממשלה עכשיו דווקא מתערב בעניין הזה? קודם כל, לא סתם השבתי את מה שהשבתי לך, כי חלק מהפעילות המשטרתית, עוד לא מציתי את כולה, אבל חלק מהפעילות המשטרתית זה יותר נוכחות בשטח. איפה שיש תחנות משטרה, איפה שיש יותר שוטרים,
יש יותר ביטחון אישי לתושבים. אני יכול להגיד לך שהרבה פעמים כשאתה מסתכל על הנתונים, אתה לא מבין, אתה אומר, רגע, כמה תחנת משטרה ביישוב הערבי הזה והזה, ואנחנו רואים עלייה בפשיעה. איך אתה מסביר כל הסך? עלייה בפשיעה המדווחת. זה האמת. אנחנו בטוחים, כל מי שעוסק בעבודת משטרה, אני בסך הכל חצי שנה בתפקיד, אבל יש אנשים שעשרות שנים, אנחנו יודעים את זה, אנחנו יודעים לומר את זה, שתחנת משטרה ושוטרים שנמצאים ביישוב מביאים לירידה בפשיעה, אבל עלייה בפשיעה המדווחת, זה דבר טוב. זה אומר שיש פשיעה ומדווחים אותה למשטרה והמשטרה נכנסת לטיפול. להבדיל ממצב שבו אין משטרה ואין דין ואין דיין, ואז לכן גם לא מדווחים למשטרה, כי עד שהמשטרה תגיע והיא לא תעשה כלום וכו'. אני אגיד לך במה עוד אני יכול להתפאר. כשאתה בודק והמשטרה בודקת את אמון הציבור במשטרה, יש סקרים שהמשטרה עושה מדי שנה, לבדוק את אמון הציבור במשטרה, איפה שהקימו תחנות, אתה רואה עלייה משמעותית באמון הציבור במשטרה, וזה דבר שאני חושב שכולנו צריכים לברך עליו. בסוף, הפשיעה הזאת, היא גולשת הרבה מעבר לחברה הערבית. זה בעיה לא של החברה הערבית, זה בעיה של החברה הישראלית, והחברה הערבית בתוכה. זה בעיה של כולנו, וכשאני גיבשתי, כשר לביטחון פנים, בחודשים הראשונים שלי בתפקיד, אני מסך כל 6 חודשים בתפקיד, את היעדים לשנת 2020 ו-2021, כלומר השנה ושנה הבאה, אחד היעדים המרכזיים, אני יכול לומר לך, אולי המרכזי שבהם, זה היה הפשיעה בחברה הערבית, להביא לירידה. אבל אתה לא מצליח, כבוד השר. אני בסך הכל 6 חודשים בתפקיד, אז אני בוודאי... השאלה אם אתה חושב שהמשרד לביטחון הפנים, וגם עכשיו התערבותו בצורה זו אחרת של ראש הממשלה, אתה חושב שבסוף הפשיעה במגזר הערבי תמוגר או תמוגר בחלקה? תמוגר זה מילה קשה, אנחנו לא ממגרים את הפשיעה באף מגזר. תמיד תהיה פשיעה, בכל חברה ובכל אוכלוסייה. אבל אני בטוח ומשוכנע בזה, שאנחנו נצליח בשנים הקרובות להביא לירידה בפשיעה, או לפחות בחלק הכי חמור, זה חיי אדם, לחסוך חיי אדם. אני יודע כי אני רואה את המשאבים הרבים שמושקעים בזה, לא רק מה שאמרתי קודם, תחנות משטרה וגיוס של שוטרים וכו', אלא גם יחידות העילית במשטרת ישראל, היחידות המרכזיות ויחידות ארציות, שלקחו לעצמם פרויקט. אני יכול להגיד לך שאפילו בקצת זמן שאני בתפקיד, בחצי השנה הזאת שבתפקיד, הקמנו בלהב 433 יחידה מיוחדת שמטפלת בנושא של סדח. מה זה סדח? זה מה שנקרא בערבית חאווה. חאווה. או בשפת הרחוב פרוטקשן. שזה אחת הרעות החולות. נכון. סחיטת דמי חסות. זה סדח. סחיטת דמי חסות. זה ראשי תיבות. אתה ממרוקו במקור? ממרב. איווה. לא, ההורים שלי. לא אני. אני נולדתי פה. אני יליד באר שבע. אתה היית במרוקו. אני רואה שיש לך עת כתוב אל עובר. זה מהאזור שלנו. זה נכון? מאזור באר שבע. נכון. אני לא הייתי במרוקו. אז זה החלום שלי, זה להגיע למרוקו. בקצב הזה שהולכות ומתמעטות מדינות ערב שאין להם הסכמי שלום עם ישראל, אני בטוח שאני אגיע למרוקו. יהיו בחירות בזמן הקרוב? תראה, יהיו בחירות בטוח. השאלה זה רק מתי. אני מאלה שיש בהם אופטימיות. אני אומר, אם הממשלה תתעשת ותלמד לעבוד כממשלה, כי זה לא עובד. נכון להיום זה לא עובד. זה כאילו יש לך ממשלה בתוך ממשלה. אני פעם אמרתי, הפרקליטות שבתוך הפרקליטות, זה היה בהקשר אחר. זה לא יכול לעבוד. אבל אם נתעשת, כולם, ונלמד לעבוד יחד, למען הציבור, יש הרבה דברים שצריך לעשות. אתה מדבר על הפשיעה בחברה הערבית, זה בהחלט אחד מהם. אבל יש דברים רבים נוספים שצריך לעשות. אולי בראשם זה המאבק בנגיף הקורונה, שאנחנו צריכים לנצח עכשיו, אותה. עכשיו כן. נכון? אז אני חושב שיש סיכוי שאנחנו נצליח להאריך ימים. אני לא יכול להגיד לך שהסיכוי הוא כזה או אחר, כי זה לא עניין של נבואה. זה תלוי בהתנהגות של הצדדים. רק בהתנהגות של הצדדים. יש לך הסבר להתערבותו של ראש הממשלה בעניין של הפשיעה במגזר הערבי? בכל אופן זה לא משהו שגרתי. תשמע, לחלק מחברי הכנסת של הרשימה המשותפת, זה באמת נראה מאוד מוזר ומאוד חשוד,
וראיתי אותם גם מתרעמים, אבל חיכיתי לשמוע מהם שיצביעו על ממשלה אחרת שנתנה יותר לצמצום הפערים בין החברה הערבית לבין הציבור הישראלי כולו, ולא מצאתי. מסתבר שהממשלה שנתנה הכי הרבה, זה הממשלה בראשותו של בנימין נתניהו. זה לא דבר חדש, זו החלטה שהתקבלה כבר ב-2016, והתוצאה שלה זה בהחלט הרבה יותר שירותים, הרבה יותר משאבים לחברה הערבית, ואני מבטיח לך, זה לא זבנג וגמרנו, זה לא, הנה השקענו נגמר, אנחנו נראה גם תוצאות בשטח, אנחנו נקטוף את הפירות, אנחנו זרענו את הזרע, אנחנו מטפלים בשתיל, גם נקטוף את הפירות לשילוב החברה הערבית בחברה הישראלית ביחד, זה כולם צריכים להיות ביחד. כבוד השר, יש מצב שהרשימה המשותפת מעורבת בחיים הפוליטיים, כלומר בקואליציה מסוימת, יש מצב שהליכוד יכול לשתף פעולה עם המשותפת? אני יודע שהשאלה קשה. אנחנו עכשיו מדברים על נושא שיש משותף. כולנו רוצים למגר את הפשיעה או להפחית, לצמצם את הפשיעה בחברה הערבית. אבל אני חושב שהפערים ברמה הלאומית, המדינית, הם גדולים מדי כדי שנוכל, אם אתה מדבר על עבודה משותפת במובן של להרכיב קואליציה, אני חושב שהפערים הם גדולים מדי. לליכוד יש דרך מאוד ברורה, אנחנו חושבים בצורה מסוימת, וכשמגיעים לנושאים הלאומיים, המדיניים, הביטחוניים, הם הנושאים המרכזיים בסוף בפוליטיקה הישראלית. למשל, בעולם, כשאתה מדבר ימין ושמאל, מה שמבדיל זה הנושאים הכלכליים, הנושאים החברתיים, ובישראל, כשאתה מדבר על ימין ושמאל, מה שמבדיל בין ימין ושמאל, זה קודם כל הנושאים המדיניים, הביטחוניים. אז עם הרשימה המשותפת, כמו למשל גם עם מרץ, וכמו למשל עם מפלגות אחרות, יש פערים עמוקים מדי. אפשר לשתף... זהים? מי? המשותפת כמו מרץ? לא, אני חושב שיש ניואנסים, אבל אני חייב להגיד לך שבהרבה מאוד דברים אני רואה זהות, ובעיקר בנושאים... זה המשותפת למרץ? כן, בנושאים המדיניים, הנושאים הביטחוניים, אני רואה, כן, לא אגיד זהות, אבל דמיון רב מאוד. ולכן אני חושב שאפשר להגיע לשיתופי פעולה בין כל צדדי הקשת הפוליטית סביב נושאים שיש עליהם קונצנזוס. כולל מרץ והמשותפת? בוודאי. הנה, למשל, קח לך את הנושא הזה. הנושא הזה של צמצום הפשיעה בחברה הערבית. יש עליו קונצנזוס מימין ומשמאל. יכולת לראות היום בוועדה, חברים, אני לא יודע אם מכל המפלגות, אבל בהחלט ממגוון רחב מאוד של מפלגות על הקשת הפוליטית, מימין ומשמאל, ובנושאים כאלה אפשר וצריך לשתף פעולה. השר אמיר אוחנה, השר לביטחון הפנים וחבר הקבינט, אני מאוד מודה לך. תודה רבה. אנחנו אלה הונה נאתי לנהיית הדל בת מן הכנסת. שוקרן למותבעתיקום ואלה לליקה.